That's what they write. What was the truth? First, it's a lecture from years ago, nothing new. And they write in the newspaper that it was from last Tuesday. It's from years ago, years, when before I had gray hair. Look at the video, maybe I had few back then. You know? So that's from years ago. Now let's start with this scam. Oh, first of all, we talk about something a long, long time ago. אבל האמת, אני אומר לכם, שאפילו מיליון יהודים לא רצחו. אני אגיד לכם סוד שאתם אולי לא שמים אליו לב. כל מקום התרגלנו לשמוע שנרצחו 6 מיליון יהודים. הלא הוא מסרחי מארצות הברית, שהוא כל פעם יש לו יציאות חדשות, לא היו 6 מיליון בשואה, חבר של אבו מאזן, מכחיש שואה. אז לא הייתה סטטיסטיקה מדויקת. דבר אחד יודעים, שהיה 80% התבוללות. ממילא מתוך ה6 מיליון, הרבה ממה שהרגו לא היו יהודים לפי ההלכה. It's from years ago. Years! Before I had gray hair. Look at the video. Maybe I had few back then. Second, what was the topic of the lecture? Here you see how people can murder using tricks, and everyone falls into the trap and sink to them, together with them in a Gehenom in the end. In 1 second, how he can bring 100,000 people to lose their Olam Haba. In a minute. What was the topic of the lecture? The assimilation, the intermarriage. אבל האמת, אני אומר לכם, שאפילו מיליון יהודים לא רצחו. אבל האמת, אני אומר לכם, שאפילו מיליון יהודים לא רצחו. לא שזה חלילה, זה מספר... אבל האמת, אני אומר לכם, שאפילו מיליון יהודים לא רצחו. לא שזה חלילה, זה מספר לא חשוב, זה מספר... אבל האמת, אני אומר לכם, שאפילו מיליון יהודים לא רצחו. לא שזה חלילה, זה מספר לא חשוב, זה מספר... אבל האמת, אני אומר לכם, שאפילו מיליון יהודים לא רצחו. לא שזה חלילה, זה מספר לא חשוב, זה מספר ענק, מיליון, כן? אבל האמת, אני אומר לכם, שאפילו מיליון יהודים לא רצחו. לא שזה חלילה, זה...